בדיוק היום, לפני 22 שנה, עמדתי כאן, ברחוב אבן גבירול. באנו יחד 100,000 בני אדם כדי לעטוף בתמיכה ובאהבה את ראש הממשלה יצחק רבין, וכדי לנסות להגן עליו בגופנו מפני גל של הסתה שהלכה והתגברה לממדים פראיים. באותו הלילה, בסיומה של העצרת למען השלום ונגד האלימות, ראש הממשלה נרצח. רבין נרצח. ואני, שהייתי סטודנטית צעירה, בכיתי שבוע שלם. בכיתי עליו ועלינו ועל התקווה והתמימות שנרצחו. באותו הלילה הבטחתי לעצמי שלעולם לא אעמוד מהצד, בשעה שהקיצוניות וההסתה משתלטות על הרחובות שלנו. אני זוכרת היטב מה הרגשנו אז בעצרת האי, אחרי חודשים של טירוף ברחובות, של שיסוי ושטנה. הערב הזה היה הרגע שלנו לעמוד על שלנו. הרגשנו את התרוממות הרוח, סוף סוף, את העוצמה האדירה שיש לעמוד ביחד, להשמיע קול צלול וברור נגד ההסתה ונגד האלימות. הבנו מה זה אומר להרגיש חזקים ביחד. אבל היום, כשאני מדליקה את הטלוויזיה או גולשת ברשתות, התחושה היא אחרת לגמרי. הצרחות, הקללות, השנאה שנוטפת מכל מילה, ובעיקר חוסר הבושה. יותר מדי פעמים כשאנחנו מסתכלים סביבנו, אנחנו רואים המון קיצוני ומוסט מפגין את הכוח שלו בלי שום תגובת נגד. יותר מדי פעמים זה מרגיש כאילו הקיצוניים הם אלה שקובעים את הטון, שהקיצוניים הם הרוב בישראל. אז אני רוצה לבקש מכם משהו. תרימו את הראש לרגע. תסתכלו סביבכם על כל האנשים שעומדים כאן, על עשרות אלפי האנשים שהגיעו לכאן הערב. תסתכלו על כל מי שסביבכם ותבינו. אנחנו הרוב. בכל סקר, בכל מחקר, בכל קבוצת מיקוד שערכנו, בכל מקום שאנחנו נמצאים בו, חוזר שוב ושוב אותו הנתון. המספרים לא משקרים. הרוב הגדול הוא מתון, מימין ומשמאל. רוב הישראלים לא קונים את סדר היום הקיצוני. הם מאמינים שישראל חייבת להיות מדינת הלאום של העם היהודי, ומדינה דמוקרטית לכל אזרחיה. מדינה שאזרחיה לא מתפשרים על ביטחון אמיתי, יציב וארוך טווח. מדינה שנאבקת בשחיתות ולא מטייחת אותה. מדינה שבשבילה צדק חברתי הוא לא רק סיסמת כיכרות, אלא תוכנית פעולה. מדינה שמתנגדת בכל תוקף להסתה, לאפליה, לגזענות. מדינה עם מוסדות דמוקרטיים חזקים ואמון בינם לבין הציבור. מדינה שלא פוחדת מאויביה, אבל גם לא פוחדת לחתור לשלום עם שכניה. המתונים לא יודעים שהם רוב, אבל המספרים לא משקרים. הרוב הישראלי הוא מתון מימין ומשמאל. וכשאני מסתכלת עליכם מכאן הערב, אני יודעת שמהערב הזה בדיוק הקיצוניים מפחדים. הם מפחדים מהיום שבו כולנו נרים את הראש ונתעורר. ולכן אני קוראת לכל אחד ואחת מכם, בואו נהפוך את הערב הזה לנקודת פתיחה. מעכשיו והלאה זה התפקיד שלנו, להשמיע קול ברור ועוצמתי ברחובות, ברשתות, כדי לקדם את הערכים שאנחנו מאמינים בהם. לא רק בתנועת דרכנו, גם בתנועות אזרחיות אחרות, וגם במפלגות, בפוליטיקה, במקום שבו השינוי באמת מתרחש. כשנבחרי הציבור שלנו יבינו שהמתונים נותנים את הטון, הם יפסיקו לעבוד למען האינטרסים של הקיצוניים,
ויתחילו לעבוד בשבילנו, בשביל מה שטוב לישראל. כן, יש דבר כזה, פוליטיקאים שעובדים למען ישראל. היה פה פעם ראש ממשלה כזה, קראו לו יצחק רבין. חברים וחברות, מאז הלילה ההוא בכיכר עברו 22 שנים. היום אני לא בוכה יותר. היום אני נלחמת בכל הכוחות שיש לי, עד שיקרה פה שינוי אמיתי, עד שנקום כולנו משני צידי קו האמצע, וניקח את העתיד שלנו בידיים שלנו, ביחד. תודה רבה.